בעזה יש 17,038 תינוקות שהמערכת שלך הרגה. בנימין נתניהו, חברי הכנסת, מהו החזון שלך? מה החזון שלך, תגיד לי? מזה 30 שנה אתה רוצח סדרתי של השם. לא, עצור. בנימין נתניהו, אני רוצה לספר לך את סיפורו של מוחמד אבו אל-קומסאן, בן 32 מעזה. ניסיתי חודשיים לפני המלחמה ולאחר מכן חווינו את מסע הגירוש. חברת הכנסת גוטליב, עברנו ממקום למקום החל מהצפון ועד שהגענו לדיר אל-בלח. בשבת ה10 באוגוסט נולדו לי תאומים, בן ובת, נאסר ואייסר, וזאת לאחר ניתוח קיסרי קשה שעברה אשתי, דוקטור ג'ומאנה ערפי. שמחה מילאה את ליבנו בבואם של ילדינו הראשונים. ההתרגשות הייתה בלתי ניתנת לתיאור. בבוקר יום שלישי ה-13 באוגוסט יצאתי בשמחה לבית החולים. הוצאתי את תעודת הלידה לתינוקות שלי. מתוך שמחה שלחתי לאשתי תמונות תעודות הלידה בוואטסאפ, אך היא לא ענתה. באותו הזמן קיבלתי שיחה מאחד השכנים ששאל אם אני בסדר. עניתי אני בסדר, והוא אמר לי הדירה שאתה זוכר הופצצה. מיהרתי וליבי פועם מפחד ודאגה לקורת משפחתי, עד שהגעתי לדלפק הקבלה של בית החולים, וחלק מהשכנים אמרו לי ברעד הם בתוך מקפיאי המתים. לא עברו 10 דקות מאז הוצאתי תעודת הלידה, ופתאום אני מוציא להם תעודות פטירה. התמוטטתי. בעזה יש 17,038 תינוקות שהמערכת שלך הרגה, ביניהם 825 תינוקות מתחת לגיל שנה. בעזה היום 35,055 תינוקות יתומים. הדם של כולם ירדוף אותך, ואתה בעזות מצח טועה על כך שאתה מואשם בבית הדין בהאג. בנימין נתניהו, חברי הכנסת, מהו החזון שלך? מה החזון שלך, תגיד לי? מזה 30 שנה אתה רוצח סדרתי של השם. לא, עצור. רד מהדוכן מיד. בעזה יש 17,038 תינוקות שהמערכת שלך הרגה. בנימין נתניהו, חברי הכנסת, מהו החזון שלך? בנימין נתניהו, חברי הכנסת, מהו החזון שלך? מה החזון שלך, תגיד לי? מזה 30 שנה אתה רוצח סדרתי של השם. לא, עצור. רד מהדוכן מיד. בנימין נתניהו, חברי הכנסת, מהו החזון שלך? בנימין נתניהו, חברי הכנסת, מהו החזון שלך? בעזה יש 17,038 תינוקות שהמערכת שלך הרגה. בנימין נתניהו, חברי הכנסת, מהו החזון שלך? מה החזון שלך, תגיד לי? מזה 30 שנה אתה רוצח סדרתי של השם. לא, עצור.